שבת שלום. לקראת פרשת משפטים ולכבוד פרשת משפטים רציתי לקחת שני פסוקים מתוך הפרשה שהיא כל כך קדושה ורבויה בדינים והלכות, ככה שני פסוקים, ובעזרתם להעיר על שני פסוקים בספר בראשית שאחרת אולי לא היינו מבינים אותם עד הסוף. שני הפסוקים, זה מתחיל עם מכה איש ומת מות יומת, מקרה של שפיכות דמים ועונש מוות. ואחר כך הפסוקים בפרשתנו מחלקים בין מה שהיום אנחנו קוראים הורג במזיד לבין הורג בשוגג. אבל השפה היא שפה קצת אחרת. ואשר לא צדה, פסוק, אנחנו מדברים על פרק חפלף פסוק י"ג, ואשר לא צדה ואלוהים עינה לידו, שזה קרה במקרה, ושמתי לך מקום אשר ינו שמה. מקרה בשוגג, אשר לא צדה, הרי מקלט. בפסוק הבא, במזיד, וכי יזיד איש על רעהו להרגו בעורמה, מאם יזבחי תיקחנו למות. ושימו לב ששני הביטויים זה לצוד ולזוד, כן? כי יזיד אלוהים ואשר לא צדה. וההבדל ביניהם אין עין בפסוקים האלה, לצוד ולזוד, אולי דומה לזעיר וצעיר וזעקה וצעקה. בכל אופן, פה יש להעמיד זה מול זה את המושג של לצוד ואת המושג ההפוך כי יזיד. ואילו בספר בראשית יש לנו שני פסוקים שלא ברור מה הקשר ביניהם. ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו ורבקה אוהבת את יעקב. מקרה נוראי שבו הורה אחד אוהב ילד אחד ואמא אוהבת את הילד האחר. ומיד לאחר מכן, ויעזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. וחלק מן הפרשנים מתקשים, וגם התרגומים למיניהם, לא מבינים את הקשר בין ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו ורבקה אוהבת יעקב, לבין ויעזד יעקב נזיד, מה הקשר? אפילו חלק מן התרגומים כותבים באנגלית, once when Yaakov was cooking, כן? אבל אין הצדקה לכך בטקסט המקורי. כי כתוב ויעזד, לא כתוב היו היה, או ויהי יום ויעזד יעקב נזיד. כאילו נושא חדש, מי שלא ראה את זה ככה, לא ראה את הנושא כפותח משהו חדש בויעזד יעקב, אלא דווקא כן מקשר לפסוק הקודם על האהבה הדיפרנציאלית של האם ושל האב, זה בעל אור החיים הקדוש, שמביא פירוש שאחרי ששומעים אותו מיד אומרים, הוא בוודאי צודק, לפחות לדעתי. הוא אומר, הקשר הוא, אם בפסוק הראשון כתוב שאבא אוהב ילד אחד, אבל לא את השני, בגלל שהוא מביא לו אוכל, ובפסוק הבא כתוב, ויעזד יעקב נזיד, הבן הלא אהוב, מכין אוכל, אז יש להניח שהוא מכין אוכל עבור אבא, שמה יאהוב אותי אבא כמו שהוא אוהב את אחי. וזה כל כך פשוט. כן, לקרוא את הדברים כך וכך. ההוכחה, אחת ההוכחות לכך שיעקב עם הזייד שלו, עם הנזיד, עם הויעזד, מתחרה עם הצייד של עשיו. וההוכחה הכי יפה מבחינת גילוי מילטה של הלשון, של המקרא, זה שאצלנו בפרשה, בפרשת משפטים, מעמידים בדיוק את שני המושגים האלה לצוד ולזוד זה מול זה. עד כאן דיווי מילטה בפרשת משפטים לפרשת תולדות בספר בראשית. שבת שלום.